אנחנו נמצאים היום עם עורך דין בועז גוטמן, ממקימי היחידה לחקירות מחשב במשטרת ישראל. שלום לך בועז. שלום דותן, בוקר טוב. מה עם סוגי הונאות המחשב הנפוצות כיום? כשאנחנו אומרים עבירות מחשב, אם אנחנו מתכוונים ללשון הרע באינטרנט, שמישהו קורא למישהו בצורה לא יפה בפורומים, זה אפילו לא נושא לעיסוק של יחידת משטרה. אבל אנחנו מדברים על דברים מאוד פשוטים, שמישהו מפיץ וירוס, מישהו מרמה באינטרנט, או גונב קבצים, או מכניס סוס טרויאני, זה סוג העבירות המרכזיות. אין כדי להיכנס למחשב שלי ולגנוב את מספר כרטיס האשראי, צריך להיות גאון מחשבים? לא, בכלל לא. אנחנו יכולים לראות פה למשל את זו מצגת של ארגון מחלקת ההבטחה של הוויזה העולמית. אין אותה גם בישראל. אנחנו רואים פה למשל בכרטיס מאחורה, יש כאן איזשהו שלוש ספרות שנמצאות בכרטיס חוץ מהמספר של הכרטיס. כמובן שיש עוד כל מיני דברים שאנחנו רואים על הכרטיס פה שאומרים לנו שיש כאן כל מיני אינפורמציות. אבל באינטרנט הדברים יותר פשוטים, כי מה שהוא צריך זה בסך הכל מספר כרטיס אשראי, ולפעמים הוא צריך גם את הספרות האחרונות האלה שאנחנו ראינו. אבל לרוב הוא רק צריך מספר של כרטיס אשראי, ואפילו לא את הספרות מאחורה. יש לו מספר כרטיס אשראי, ואז הוא חוגג באינטרנט. איך אני בתור גולש ממוצע יכול להתמודד היום מול כל האיומים האלה שקיימים ברשת? קודם כל, אתה נעזר באמצעי אבטחה מינימליים שכל החברות מציעות, שהם פחות או יותר, כל אחת יש לה את היתרונות והחסרונות שלה. אבל אין אבטחה 100% באינטרנט. מה שיש זה צמצום נזקים. בדיוק כמו שבבית שלי אני לא אשים 10 מצלמות וידאו ומערכת הזקה, אז הוא ינתק את זה מבחוץ או ימצא איזה משהו אחר. מנעולים זה נגד אנשים ישרים, לא נגד גנבים. אבל אנחנו רוצים לצמצם את הנזקים, ולכן אנחנו צריכים ללכת לפי ההנחיות וההוראות שנותנים לנו הגופים או המוסדות שאיתם אנחנו עובדים באינטרנט. באתרים של בנקים, גם בישראל, כשאני נכנס ואני מבקש לעשות פעולה כספית, האתר יתחלף למעלה ויהיה אתר מאובטח. כמובן שבדברים האלה אנחנו גם חייבים להיות זהירים, כי לפעמים באינטרנט היום יש תופעה של מה שנקרא פישינג. אתרים שמתחזים לאתרים מאובטחים, שולחים לבן אדם אימייל ואומרים לו, תשמע, אתה צריך לעדכן את החשבון שלך בבנק. למשל בנק הפועלים, בנק לאומי, בנק דיסקונט. ושזה בלוף. כי אף בנק לא שולח הודעה כזאת באימייל ללקוח, אתה צריך לעדכן את הפרטים שלך, תעשה איזה דרכם. אין, לא שום בנק בישראל ושום בנק בעולם. הכל נעשה דרך הבנק, אומרים לך תיכנס לבנק, תסדר שם את הכל פיזי. והבעיה היא באינטרנט שיש בנקים מתחזים של רמאים, שהם שולחים לך הודעה כזאת, וכאילו אתה נכנס לאתר האמיתי, ואז אתה נותן את כרטיס הוויזה שלך ושלום על ישראל, ומאותו רגע חוגגים. נגענו קצת באינטרפול וביחידה הישראלית. איך הן מתמודדות מול פשעי המחשב? לדוגמה, מישהו העלה אתר מאובטח מזויף בקוריאה, התקשר אליי ישראלי ואמר לי, תשמע, יש כאן אתר שמתחזה לבנק כדי לקחת כרטיסי אשראי, האתר יושב בקוריאה. אמרתי לו, תסתכל על השעון, בעוד 2 דקות האתר לא יהיה. מה שאני עושה, נכנס מיד לכתובות האימיילים של יחידות ברחבי העולם, מעביר את זה לקוריאה, אחרי דקה הורידו את האתר. בעבר ישראל נחשבה למעצמה של אקרים. האם זה המצב גם כיום? לא. קשה לומר מי הם האקרים המובילים, כי אין דיווח אמיתי בכל הרשויות על המצב האמיתי של הפשיעה בתחום האינטרנט והמחשבים. אבל ההאקרים הישראלים זה מיתוס שהיה קיים בעבר ולא קיים היום. אתה יכול לתת דוגמאות ספציפיות למקרים קיצוניים של עבירות מחשב? קודם כל, יש כל הזמן. יש סחיטות באינטרנט כאשר בן אדם סוחר האקרים מקצועיים על מנת להחריב אתרים מסחריים אם לא ישלמו לו. זה מקרה קיצוני מאוד.
המקרה הקיצוני האחרון שהיה, הגדול מאוד, הוא בסין, כאשר עשו משחק באינטרנט, והפיצו דרכו סוס טרויאני, וגנבו קבצים, והפיצו את הווירוס הזה שנקרא פנדה, גם בסין וגם בחוץ לארץ, באמצעות גניבת קבצים, סוסים טרויאנים, גנבו כרטיסי אשראי, ומגולשים תמימים שעבדו בבית ושיחקו במשחקים האלה בפנדה. תודה רבה, בועז. בבקשה.